היי, אני רוצה לעשות את הקליפ הזה ממש מהר, כי אין לי ממש זמן עכשיו, כי הבטחתי לכם את הקליפ הזה כבר שלשום ולא עשיתי אותו אתמול, אז אני אעשה אותו מהר. קיצר, זה מה שאני קניתי אתמול בקניון באשדוד, בקניון סימול וביוטיקר ואפריל. אז קיצר, אני אתחיל בביוטיקר. קודם כל אני רוצה להזכיר לכם שלא קניתי הרבה דברים, כי לא היה לי ממש זמן וכסף. כאילו היה לי כסף, אבל לא היה לי הרבה זמן ולחצו על ההמון. אז קיצר, קניתי שם בביוטיקר מברשת סומק גדולה, כי אני ממש אוהבת מברשות גדולות, הן יותר נוחות בשבילי. היא עלתה לי 5.5 שקל. זה כל מה שבעצם קניתי בביוטיקר, כי היה שם מלא תור ולא רציתי עכשיו לקנות המון דברים בשביל תור ארוך כזה. אחרי זה הלכתי לאקשן, שזה בטיילת ליד קניון סימול, ורציתי לקנות שם עוד עגילים להרחבת חורים באוזניים. אני יודעת שאולי תחשבו שאני עכשיו איזה מפגרת או משהו, אבל אני פשוט אוהבת את זה, אני אוהבת את הסטייל הזה מאוד. קניתי שם 2 טבעות. קודם כל לא קניתי את העגילים האלה, לא בגלל שאני מפחדת, אני ממש מפחדת לעשות את זה כי זה לא כואב. וקודם כל אני לא קניתי את זה כי זה ממש הייתה שם גניבה, בגלל שעגיל אחד שמה עולה 20 שקל, אז למה שאני אקנה ב-20 שקל עגיל אם אני רוצה 2 וזה יעלה לי 40 שקל? אז לא רציתי כל כך לבזבז את כל הכסף שלי סתם על 2 עגילים. אז קיצר, קניתי באקשן 2 טבעות, קניתי אחת של ברק בצבע זהב, זה ל2 טבעות, ועוד טבעת של פאקמן שאני ממש חושבת שהיא נדירה. באמת גם זאת היא ממש נדירה, אני כשראיתי אותה ממש התאהבתי, וזאת ממש נדירה, אני גם אהבתי אותה מאוד. וזה מה שקניתי באקשן. אחרי זה הלכתי באפריל בקניון סימול. לאפריל ולא קניתי שם בושם או איפור, קניתי שם לק. הוא ממש נדיר, אתם לא תראו את הצבע במצלמה. אני לא יודעת למה לא רואים את הצבע במצלמה, אבל הצבע הזה ממש נדיר. זה של מטאליק, קוראים לו סמאשינג בלו, זה מספר 907, זה בצבע כחול. אתם לא רואים את הכחול שלו, אתם רואים עכשיו בטח כחול רגיל, אבל הצבע הזה פשוט נדיר, זה בצבע ירוק ים וכחול חזק לתכלת. זה משהו ממש נדיר, אני אהבתי את הצבע הזה מאוד. אגב, לגבי המחירים, 2 הטבעות האלה עלו לי 30 שקל, כאילו טבעת אחת 15, והלק עולה 22. אני יודעת שזה ממש גניבה בשביל לק, אבל זה מטאליקס קודם כל, ודבר שני זה חנות ממש יקרה, ובחנויות אחרות לא ראיתי את הלק הזה, אז קניתי את זה שם כבר, כי לא היה לי ברירה והיה לי די הרבה כסף. אז כן, ואגב, לק נשאר לי לפחות לאיזה כמה שנים, אז בסדר. זה מה שיש לי להגיד לכם כרגע לגבי הקניונים. ולגבי מה שאמרתי לכם על הקיר, שאני רוצה למנות את כל הקיר שלי, אז הוצאתי מהמחשב שלי כמה תמונות. לא הרבה, כי אני לא ממש מרגישה עכשיו טוב ואין לי כוח ממש להדביק את זה. אז הוצאתי תמונה אחת של אדוונצ'ר טיים, של זומבי שאומר פאק, של עוד זומבי, ואת הזומבים אני רוצה לשים אותם כאן כי זה די מתאים להקיד קיים עם זומביון. תמונה אחת של הדובי הזה, אני תמיד שוכחת איך קוראים לו, אבל אני קוראת לו ממבר, שהוא די קשור לממה. ועוד 2 תמונות של אדוונצ'ר טיים, זה אדוונצ'ר טיים וזה אדוונצ'ר טיים. וזהו, זה כל מה שיש לי להגיד לכם כרגע. אין לי הרבה זמן, אני פשוט צריכה ממש ללכת מהר לאנשהו. וזהו, יאללה ביי.